חודשים נאלצתי להסתובב מוקפת במאבטחים בגלל, בהוראת המשטרה. אדוני, יש נגד הגברת תביעת דיבה עכשיו, על חצי מיליון שקל. אתה לא תאיים עליי. תבוא לכאן, תנסה, אתה לא תאיים עליי. תתרגלו, תתרגלו שלא כולם מפחדים מכם. תהיה בשקט ותיתן לסיים את המשפט. נמאס מהשיטה הזאת, אני אעמוד פה ואני אסיים את הדברים שבאתי להגיד, בבקשה. כי כשחברי, בבקשה, רק אני אסיים את דבריי, מפריעים פה בלי הפסקה. במטרה שלא ישמעו את דבריי, הם צועקים בלי הפסקה. טוב, אני ניקיתי, ואני מבקשת מאדוני לסיים את הדברים. אני ניקיתי את כל הצעקות, מזה אני נותן לך עוד 30 שניות. מזה שעומדים ונלחמים לכם, ממה אתם מפחדים? גברת שפיר, תודה רבה. שאני רוצה לסיים את הפסקה האחרונה. תראה, אי אפשר לסיים. סליחה, לא סיימתי את דבריי. גברתי, אני אציל אותה. זה מסכן את החברה הישראלית כולה. לא, גברת שפיר, גברת שפיר, סיימת את דברייך. אדוני. לא לקחת אותה בכוח. לא בכוח. לא, גברת שפיר, גברת שפיר, אני רוצה, תקשיבי כשאני מדבר. מקשיבה. אז עכשיו, זה אלה שלא מקשיבים. גברת שפיר, עכשיו, אתם ביקשתם לחלק את, אדוני, ניקו לי אוזן, זה הם שמפריעים. גברתי, תקשיב עכשיו. גברתי לקחה כבר כמעט את כל הזמן של חבריה. גברתי, תרד מהדוכן. תודה רבה. אני מבקשת להגיד, אני מבקשת להגיד לסיום. תסגרו את המיקרופון, בבקשה. גברתי, תרד. גברתי, גברתי. גברתי, טוב, תודה. אדוני יחל להוציא אותה מעולם, מי שקרה. טוב. כבוד השופט. טוב.